חיים, קשה לי לאחרונה לקום בבוקר ולהיות חזק כמו שהייתי לפני כמה חודשים או שבועות ולפעמים אין לי כוח לאחרונה להתעורר בבוקר ולקום ולעבוד על היעדים שלי, מה אני יכול לעשות. אז את ההודעה הזו בערך קיבלתי, אני חושב, בשבוע האחרון בערך, כעשרה פעמים, עשר פעמים, כמה פעמים מהלקוחות ליפוי שלי אפילו, שחלקם הייתה להם הצלחה מאוד גדולה בחודשים האחרונים מאז ש-2021 התחילה וזה היופי, שבן אדם יכול להרגיש חסר אנרגיה או חסר עוצמה או חוסר חשק, גם אם הוא מצליח, גם אם הכל הולך טוב, גם אם הכל הולך מושלם וגם אם דברים לא הולכים מושלם, גם אם כרגע הוא מרגיש חוסר ודאות לגבי הבחירות שהוא קיבל, גם אם הוא כרגע לחוץ טיפה לגבי המצב בבנק או משהו בלימודים או משהו בזוגיות שלו וגם אם כרגע הוא... פשוט אה, לא מרגיש יותר מדי עוצמתי בחיים שלו, יותר מדי אה, התלהבות. אז אנחנו נקריא כאן אה, אה, הודעה של בחור מאינסטרן, קוראים לו אלעד, שמגיע אה, לסמינר שלנו, מגנט של הצלחה, ב-20.5, כל הכבוד לכל מי שהצטרף. בואו נקריא את ההודעה. היי <coughs> חיים, דבר ראשון, אה, מגיע ב-20.5 למגנט של הצלחה, נתראה בקרוב, אחרי שנים של צפיות ביוטיוב. הגיע הזמן לראות אותך, ואולי זה גם יקפיץ את ההודעה ככה לצוות שלך. אולי זה יקפיץ, בגלל זה זה הגיע אליי. זה מהאינסטגרם. אני כרגע גר עם ההורים בירושלים, בן 23, כרגע עובד מאוד חזק על ביזנס באינטרנט, שואף להגיע ללייפסטייל דומה לשלך, לטוס בעולם ולראות עולם. אבל עדיין יש תקופות לאחרונה שקשה לי ממש להישאר עם אותה אנרגיה שהייתה לי בעבר. אני די לבד, ככה, במנטריות שלי, עם המשפחה שלי. מרגיש לפעמים לבד, מרגיש לפעמים שהחוסר ודאות ממש קשה לי וקשה להתמודד איתה. ולמרות שאפילו יש שבועות שדברים הולכים טוב, לאחרונה ממש קשה להתעורר בבוקר, להיות עם אותה אנרגיה, וזה מבחיר אותי שאני אשאב, אשאב לתוך זה ויחזור אחורה. מה הטיפ שלך להתמודד עם זה בצורה כזו שזה לא ישפיע עליי, שאני אוכל לעבוד, שאני אוכל להתמקד בילדים שלי בלי פתאום להיות חסר אנרגיה או לעשות פחות או, או להיכנס לתוך הראש שלי? מעריך את התשובה, נתראה בקרוב בסמינר. טוב, שאלה פנטסטית. אז יש שלושה דברים שאני אגיד בסרטון הזה שכל אחד שנמצא בווידאו הזה... יכול לעשות כדי לחזור לאנרגיה ולא להישב ככה לתוך הפחד שאולי אתה מרגיש כרגע, או חוסר ודאות, או הלחץ. אני קורא לזה גם סוג של מערבולת של מחשבות. ברגע שבן אדם נמצא בסיטואציה כזו שקשה לו לקום בבוקר ולהתעורר ולה... ולהתמקד ביעדים שלו, אז הוא יכול להרגיש כזה פוג, באנגלית זה נקרא, סוג של ערפל בראש שלו, הוא לא מצליח להיות בבהירות, הוא לא מצליח לחשוב בבהירות, הוא לא, הוא לא בפוקוס, הוא לא בעוצמה, הוא לא חד כמו שהוא היה. וזה כאילו, ממש קשה לצאת מזה לבד, כי אתה בתוך הערפל. זה כמו להיות בתוך מדבר שיש סופת חול, ואתה מנסה לראות איפה אתה, אתה לא צריך לראות איפה אתה, כי אתה תקוע בתוך זה. אז צריך משהו מבחוץ שיראה לך איפה אתה נמצא. אז הדבר הזה יכול לקרות גם למדינה שהוא מצליח מאוד. גם לבן אדם שפתאום ההצלחות שלו הן גבוהות יותר משהיו שנה שעברה. וגם לבן אדם שכרגע לא סגרו בדיוק מה הכיוון חיים שלו. גם כרגע בן אדם שמרגיש שדי הוא שורד את היום-יום שלו, ונותן משהו מעניין ומלאיב לחיים שלו. וגם אם זה בן אדם שכרגע עובד על איזה משהו שדורש סיכון, דורש חוסר ודאות, דורש השקעה כספית, דורש השקעה של זמן, והוא מפחד. יום אחר יום עם מוסדת הבחירות הנכונות, במיוחד אם אין תוצאות והתוצאות בירידה. וזה מצב לא נעים להיות בו. זה מצב מעצבן אפילו, ולחלק מהאנשים זה מצב מאוד מפחיד ואפילו מאיים, ולחלק זה אפילו מופיע בצורה כזו של הנה אני חוזר חזרה אחורה. אז דבר ראשון שבן אדם כזה יכול לעשות כדי לחזור לאנרגיה היא מה שאנחנו קוראים לו בסמינר מגנט של הצלחה, להיות אותנטי מול המציאות. אז תדמיין פה עיגול בצד שמאל, שזו המציאות. זה תכלס מה שקיים כרגע. כן, אתה לובש לא חולצה שחורה, אתה עומד, או אתה יושב על כיסא, אתה בן 27, אתה גר בקריית מוצקין, אתה עובד בתור מאבטח, אתה, יש לך... שלושה ילדים, אוקיי? יש מציאות. דמיין עיגול פה, זה מה שאתה רוצה, מה שאתה רצית, מה שציפית. אלו דברים שנקראים העבר. רוב האנשים לא קולטים שהרצונות שלהם הם לא דבר שהוא הווה. רצונות זה דבר שהוא עבר, זה נמצא בעבר. אז בצד ימין זה דמיין רצונות, שזה דברים שהוא רצה או רצית. ציפית שיהיו. עכשיו, רוב האנשים שסובלים מהתסמונת הזאת של, אני לא רוצה לקום בבוקר עכשיו, קשה להתעורר, וואי, כמה התחייבויות יש לי, עסקים או התחייבויות או אחריות, איך אני יכול לקום ככה כמו שאני, עם הרגש הזה, עם החולשה הזאת, עם העייפות הזאת, עם החוסר אנרגיה. ולה, ולעמוד מול הדברים האלו, ולהתנהג איתם בעוצמה, ולעשות כמו שצריך. אולי אני אפילו צריך להיות מול אנשים, זה בכלל, כאילו אולי הם יראו את זה עליי, וזה עוד יותר מפחיד אותי. אז הבעיה הראשונה היא בעצם לזהות שאתה לא בעיגול של המציאות, אתה אפילו לא קולט שאתה בעיגול של הרצונות, אלא אתה באמצע. זה יתערבב לך, המציאות, מול הרצונות שלך. ואתה נמצא ממש באמצע, ולכן זה גם גורם לערפל בראש וגם לחוסר בהירות וחוסר עוצמה וחוסר כיוון וחוסר חדות וחוסר ביטחון. כי אתה לא רואה שאתה לא במציאות, זאת אומרת, אתה לא ממש רואה את המציאות עצמה, אתה גם לא שם לב שאתה ברצונות בכלל, מול מה רצית להיות, אלא אתה בתוך הראש שלך, בין המציאות לבין הרצונות שלך. אני קורא לזה... המימד השלישי, אתה בתוך המימד השלישי, אתה בתוך הראש שלך ולא בתוך המציאות. ודבר ראשון, צריך לזהות שאתה בתוך המימד הזה, אוקיי? לדוגמה, בן אדם שיוצא לדייט אחרי, לדוגמה, שתי פרידות כואבות שהיו לו, והוא בן 30 עכשיו, והוא יוצא לדייט עם מישהי חדשה, אז מחקרים מראים שמי שמגיע לגיל 30 ומעלה כבר... כשהוא נכנס למיטה עם מישהי, אף אחד מהם לא נכנס לבד. זה, הם נכנסים וכל ההיסטוריה נכנסת. אוקיי? אף אחד לא נכנס לזוגיות בגיל 30, ריק לחלוטין, נקי, אותנטי, אלא אם הוא עשה תהליכים שעוזרים לו, כמו דברים כאלו. אז בן אדם כזה יצא לדייט עם, עם בחורה הבאה והוא יצא איתה, הוא לא, יהיה, הוא לא יהיה מסוגל ברוב המקרים להיות איתה טהור כמו שהיא. אלא הוא יבוא עם הרצונות שלו, שזה העבר, והוא ממש לא ישים לב למציאות, אוקיי? הוא לא ישים לב למציאות, כי הוא יהיה בתוך המימד השלישי, בתוך מה זה אומר שהיא אמרה ככה, או בואנה, אי כזאת, היא מזכירה לי את האי, או הנה זה עוד פעם קורה לי, או, או זה בדיוק מה שאני רוצה. זאת אומרת, הוא תמיד יהיה בעולם השלישי, במימד השלישי, וישווה את מה שקורה. וזה מונע ממנו להיות ממש דבר ראשון, א' כל לחוות סיפוק וריגוש ומילוי והגשמה מתוך החוויה של הדייט, אוקיי? הוא לא נהנה באמת, הוא לא, לא חווה את זה, אלא הוא מדבר על זה. זה למה החצי שעה הראשונה של הסמינר המגנן של ההצלחה זה רק לאמן את המשתתפים שם על איך להיות בסמינר ולחוות אותו. מאשר שהם יהיו כאילו זה כיתה או לימודים או איזה שיעור שהם צריכים להקשיב, לזכור דברים או לשנן. כי זה היה יופי בשיטה הזו, והיא מבטיחה לך שינוי מיידי טוטאלי בפחות מ-24 שעות. כי אי, לא, אתה לא צריך לזכור כלום, אתה צריך, לא צריך לשנן כלום אחר כך. עכשיו, לחלק זה קורה תוך 24 שעות, לחלק זה קורה גם תוך שעתיים. לחלק זה קורה תוך 48 שעות או 72 שעות, אבל זה קורה. וזה גם, זה ממש תלוי ביכולת שלך להיות במימד האמיתי, שזה המציאות. אז כדבר בן 30 יוצא לזוגיות, לדייט לדוגמה, אז הוא, קל להבין איך הוא יכול להיות במימד השלישי ולא נוכח מול הבחורה שמולו. אולי היא אגרסיבית, אולי טיפשה, אוקיי? יש, יש אנשים טיפשים, אולי היא חכמה, אולי היא מובילה יותר, אולי היא יותר נשית עדינה כזאת, אולי היא יותר אגרסיבית, אוקיי? אז אם הוא בא עם הרצונות שלו והוא לא נוכח למציאות, אז הוא יהיה במימד השלישי. אז זה הדבר הראשון של לזהות שאתה תקוע כרגע במד השלישי ואז לעשות תרגיל קטן בראש שלך, אני מאוד ממליץ yeah. לעשות בכתיבה. אתה תזהה את זה אולי אם קראת את הספר שלי, אתה צודק. אני קורא לזה תרגיל חדש שלי, אני קורא לזה אה, מציאות מסיבית, שזה בעצם אומר לרשום על דף לפחות 30 נתונים אה, עובדות ספציפיים על המציאות שלך כרגע. כדי להחזיר את עצמך כמה שיותר לנושא של, למימד של המציאות. וזה אומר לראשון שלושים עובדות על המציאות שלך. בין כמה אתה, איפה אתה גר, מה אתה לובש עכשיו, כמות חברים שיש לך, איפה אתה, איפה אתה גר, עם מי אתה גר. שלושים עובדות. כמה שיותר לצאת מהאמצע ולהיכנס למציאות. ברמה יותר עמוקה זה גם לרשום עובדות על איך אתה מרגיש. אז אני יכול להיות מרגיש עייפות טיפה, או חולשה, או, או טיפה כבדות, או משהו כזה. פשוט לתאר גם איך אתה מרגיש ברמה הכי ספציפית שיש. הצעד השני שלך, אלעד, הבחור מירושלים, או יבנף, לא זוכר כבר מאיפה אתה. זה חד משמעי לעשות מה שעשית, שזה נרשמת לסמינר מגנט של הצלחה. עכשיו, כן, הסמינר הזה הוא מדהים, ואתה מאוד תהנה, אבל זה לא רק בגלל הסמינר, אלא ברגע שהמדינה נמצא, נמצא במצב כזה של ערפל, זה כמו דג בתוך, בתוך אוקיינוס. הדג לא יודע שהוא בתוך אוקיינוס. הוא לא יודע שהוא, שיש דבר כזה אוקיינוס. הוא לא יודע שגם יהיה דבר כזה יבשה. כי הוא רק רואה ימינה שמאלה ישר אחורה. אז מה שהוא רואה הוא רואה מים. אז מבחינתו זה כל מה שקיים. אבל אנחנו מבחוץ רואים שזה לא חייב להיות ככה. יש גם יבשה, יש עוד אופציות, יש עוד, עוד אפשרויות. ולכן בחלק מהמקרים חייב אזרח חיצונית. חייב סביבה שתשקף לך איפה אתה נמצא, חייב אזרח חיצונית. וזה אומר שהדרך, אחת הטובות לצאת מהראש שלך היא פשוט לצאת מהבית שלך. לצאת, והוא גם רשם פה בנ"ב, אני חושב, שהוא לקח צ'אנס ואמר, יאללה, אני חייב לצאת מה, מהסביבה הנוחה שלי ולהגיע לסמינר, לא קראתי את זה. <אז> אבל זה דורש לצאת מעצמך, לצאת מהבית, לצאת מארבע קירות, לצאת מהנוחות שלך לסביבה חדשה, וזה מוביל אותי לדבר השלישי שאתה רוצה לעשות. הדבר השלישי הזה, אני קורא לו לזרוק חכות לעתיד כל הזמן. הרבה אנשים שואלים אותי, הם עוקבים אחריי, רואים את הכמות מסיביות שאני עושה, איך צמחתי בשנים האחרונות, והטריק שלי הוא מאוד פשוט. העתיד שלי מלא בחכות, יש תמיד דברים זרוקים לעתיד, תמיד. ולדוגמה ובד... בסמינר המגנט של ההצלחה, אנחנו מדברים על לזרוק חכות לעתיד, שבכל שבוע, כל חודש, אפילו שנים קדימה, יש דברים בעתיד שמגיעים, שאתה יודע שאתה מחכה להם. וזה ביכול להיות ברמת, אם אני יושב עם לקוח שלי והוא ככה מרגיש... ירידה למטה, אז אנחנו, אני יכול לדעת בוודאות שאין דברים בעתיד. עכשיו, דברים בעתיד זה יכול להיות דברים שהוא עושה עם עצמו. לדוגמה, לוקח יומיים חופש או שבוע חופש מהעבודה, וזה, וזה רשום לו בלוז איפשהו, ודברים בעתיד זה יכולים להיות, אוקיי, שישי הבא, אוקיי, עושים ריסטארט ליעדים, אוקיי, מחשבים מסלול מחדש, בודקים מה העסקתי עד עכשיו, בודק האם היעדים הבאים רלוונטיים אליי, בודק מה אני יכול לשפר, מה אני מפסיק לעשות. אוקיי, okay, מתחילים מחדש, אוקיי, okay. שבוע הבא, פגישה עם יועץ עסקי, סגור, שבוע לאחר מכן, פגישה עם הממן כושר, אוקיי, okay. עוד חודש, פגישה עם הבנק, אוקיי, okay. עוד חודשיים יש לי טיסה, אוקיי, okay. עוד, עוד שלושה חודשים יש לי קורס מסוים שאני הולך אליו. זאת אומרת, לפוצץ את הלו"ז בדברים קדימה. הלו"ז שלי הוא פשוט שנים קדימה. תוכניות, דברים תקועים בתוך הלו"ז, דברים סגרתי. אפילו בשביל שיהיה דברים קדימה, שיהיה מומנטום קדימה, כדי שאני לא איפול לתוך הראש שלי, וגם ברגע שיש לך דברים קדימה, שאתה לא נמצא ככה בשגרה שוחקת, <coughs> אלא יש לך עוד דברים, עוד דברים תקועים, אפילו דברים טיפשיים, אבל העיקר שיש משהו בלוז, זה יעזור לבן אדם רגיל, לשמור על מומנטום ואווירה, וזאת אחת הסיבות ש... יש לנו אפילו כמה חבר'ה שמגיעים ועושים את הסמינרים שלי שוב ושוב ושוב ושוב, הם חוזרים על הסמינרים, בעיקר גם החבר'ה מהליווי שלי שמקבלים כניסה חוזרת לסמינרים בחינם לדוגמה, אז הם לא חייבים להגיע, אבל זה חינם, אבל הם, הם מגיעים כי הם קולטים את החזרתיות של ה, לה, להגיע עוד פעם, פשוט לשבת במקום מסוים אחר מהשגרה שלהם, כדי לא לאבד את האומנטום, לא לאבד איזה משהו, כי מאוד קל לתת לשגרה. להוריד אותך למטה, לסחוף אותך, לעייף אותך, להוציא לך את האנרגיות, גם אם אתה מצליח אפילו. אז אלעד, אני מקווה שזה לך על השאלה, תקבל על יותר הכוונה גם בסמינר המגנט של ההצלחה. אז דבר הראשון שאמרנו זה מציאות מסיבית, לעשות איזו רשימה של 30 נתונים ספציפיים על המציאות. הדבר השני, ברח לי מהראש, הדבר השלישי, זה, כן, הדבר השני זה לצאת מה, מהסביבה שלך, להיכנס לסביבה אחרת. ברגע שמישהו יסתכל עליך מהצד יעזור לך. לא צריך להתבייש לבקש עזרה, לא צריך להתבייש להוציא כסף על עזרה. אם אתה מתכנן להצליח בגדול בחיים שלך, תתכונן להוציא לפחות אלף שקל על ההשקעה בראש שלך, מינימום, אלא אם העתיד שלך הוא קטן. והדבר השלישי, Um, זה תמיד שיהיה לך דברים בלוז, תמיד שיהיה דברים קדימה, תמיד שיהיה דברים קדימה, במיוחד דברים כמו תכנון מחדש, לשבת מעל העדים שלך מחדש, לחשב אותם, uh, וזה גם מה שאנחנו עושים בסמינר המגנש של ההצלחה, יכולים לעזור לך עם זה. אז uh, אם גם לך חשוב, לפתח ביטחון עצמי גבוה מאוד, שלא תולי במצב הרוח שלך, uh, להיפטר מכל מה שתוקר אותך מנטלית ומעכב אותך, ואולי גורם לך להיות חסר אנרגיות כרגע, אולי כי אתה לא יודע לאן אתה זז כרגע, אולי אתה כאילו בטוח לגבי הבח להתמודד עם חוסר ודאות ופחדים וככה הם מנצחים אותך בדרך כלל. ואולי ככה חשוב לך לעשות איזה ריסטארט, נקות את הראש ולצאת מהסמינר חד, ברור, עם ביטחון, עם עוצמה מטורפת, אז הסמינר הזה יכול גם להתאים לך. אני מציע לך לגשת לקישור למטה, ללחוץ עליו, למלא את הפרטים שלך, לקבל גם שיחת ייעוץ על הסמינר הזה בחינם. ואתה רוצה לעשות את זה עכשיו, כי יש לנו גם סבר שם מיוחד עם כמה טענות שהוא מסתיים, אני חושב, ביומיים הקרובים. עם כמה בונוסים והנח יסמין אבא ירק הוא בעוד איזה חצי שנה או שמונה חודשים, אז אני אמין צריך לעשות את זה עכשיו. הייתי חיים קרונלד, מקווה שזה עזר לך ולאחרים. פה כל הכבוד על השאלה שלך, היא תרמה לאחרים, אני חושב שיהיו מוס.